אנחנו מנגים מעניקית את תפילס חל בייס פולמן דלד נח נח מיימון אני בדוידי בדוידי לי הוא לא יהיה בששענים ובישה בשמיים אל כיבא לי הוי אלך הוא אספלול אדנוי חקצני בצדו עצו יוצצו שיבתי וקימי בנצו לראי מי דוחויק אוכי וריבי זריסו כל דרוכה הסכמתו כי אין מילו בלשויני הן עדינויו דעצו קילו וחוי בקדם סעצוני ותושס אולי כפחו פליו דס ממני נסגובו לא איכלו אונו אילך מריחכו ואונו מפונחו אברוך עם עסק שמיים שם עצו ועציו שאויל הנקו ריבונו של עולם מול הרחמים חושב מחשובויס לבד יידח ממחו נידח רחם מולני למען שמחו וקבץ נידוחני מי אבא קמפוס ואורץ בקש ברחמחו צוין אויבדויס צוין נידח ואין מקבץ ריבונו של עולם תואיסי כסא אויבד בקש אבדחו ריבונו של עולם מי רויב עוני ואמולי אם אירויב אויצם אבנוי סי איפשו אי הוא רבים והוא עצינים בלי שיר והוא ערך עם מספור אם אויצם בלבל דעתי מריבי הבגומים שפוגמתי ואבנוי סי מי אוידי עד היום זה על כן אין יוכל לפתוח פי לדע בכלול וכושה וכובד אולי מיוד מיוד לפורש שיחוסי לפונחו וגם אי אפשר לפורש כל שיחוסי לפונחו ככל אשר אין לבובי כי צור אוס לבובי יחיבי מיועד אשר לא יספיק הזמן לפוטום כי רבוי סנחוי סי וליבי דבוי נחנחנו נחמו מאומן אבל אף על פי חן אצי קסני ריחי ואת סוי במילי לא איכל ומעטי וסיכו וירבח לי אדברו ויעבר אליי מו אילי אסקי עצו למצוי הנקי לצוי בו השעה יוכלו לי ביחד עצו באמס שעזקו עד יודו לשיב אליכו מי עצו באמס איך שהיא, איך שהיא איך שנופלני ויורדני בגולי סמר הזה למקום משיורדני כל אחד לפי ירידו סויים כל זה עדיין חויבו אולייני על כל אחד ויחד לחתוי לי לבקש לחפש אחר עבד עשייני הוראה בויס ויועצים אויס מיועד ושיר וערך אשר איבדני בגילגיל זה איבד גילגילים אחרים נח נחמו נחמו מיומן על ידי סבסייני הרועס אילי ניסק אלא אוירי רחמים גדולים עצב עלו רחמים המרחם על כל הוועבדים ביאני דוחם הגוי זה בסרוסוי ריהושי ובדויס אילי יש תקפו למסוי איזה עבדו ועבדויס נפשני הוא אמין אילי ניסק למסוי מקסוס או מקילום ואף על פי שאני בעצמי החיוב מכל הצדודים כי איבדתי לדס מה שאיבדתי איבאבוי נסי הוא רבם אך מסתיו וסי הרועס הוא יסי כמו שויטה הוא יסי כמו שויטה המעבד מה שנוסטים לוי אף על פי כן אילי אסקר ברחם החולים צוי אוי איזה נקיד צוי והוא אמיתי ייס שתיכה להסגבר כל מה שאני צריך להסגבר ביופן שיסקר מייעטו לשיבי לכו באמס ולחפש לי לבקש ולמסוי כל עבידוי סי ועביד הסחירים להשיבם קילום למקוימם הרוי למקוי שנחסדים משם ביופן שיסיקני ביופן שיסיקני קילום מצח לי סציקם באמס כי רצוין חועטוי נח נחמו נחמו מיומן ריבוני של עולם מודי רחמים עטו גיליסו עצו גיליסו לוני על ידי חכמך והקדושים ננח נחמו נחמון מאומן שהוא איקי היציק אין הבריס כי זה עיקר הנסויון והמסקלו של כל אודם בו אוילם הזה ורק בשביל זה בו אודם לו אוילם הזה כדי שיינס נעשה בנסויון זה ועל ידי זה יזכה למה שיזכה ימה בנסויון וצריף הזה אשר כל הצוירו כאילו תליו בזה כי שמירה סבריס יזכה
ניסוי לכואב יתמו אוי מה עם העזב אחרי שפגמתי הבי בפגם בביס כאשר פגמתי בפרוט וחילי נאנח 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 נאנח
על כן דורי לואי ואיני יודע מהיכן להתחיל לדבר אבל כבר גזר צבועלני על ידי צדיקך הוא המציאים נחמה מאומן לצעוק אליך תומד אל הספלל אל יסחן אל לפונך תומד בין בעלי או בין בירדיד ולפי בחין עשייני יהיה איך שיהיה לא ינחיש ולא ינשקוט מליזויק וניצויק אל יסחן עיני לך תומד כי חסד איך לא יסעמים מפרח ומחו לחולים כי עצו עדי נוי לי אין יבדל תמיוד וכי גדילוס חוקים חסד איך ורח ומחו וחשי לי גדילוס חו אין חקר כן אין חקר ורח ומחו וחסד איך כי אין חקר ורחם מכו וחסו דחו כן אין חקר ורחם מכו וחסו דחו איבכן יהי רוצה מפונחו אדנוי אלי היי ואני היי אבסי שתוי נאי נאי וסוי בסכו וסוי נאי ני יסלם דייני שיסק מידע אלי הסיג אלי הובינדי וסוי רסחו הקדוי שוע שספיסו אולי נלכה בגבול נסאלו בשביל תיקר הבליס כיבר מנויך מייש ולא הביר נסעו דמלי ואין ידע דרך כל אחד אין כאבו נויס לך came ulai the match mekhu the card chaini bikti shasku who am yoinu the sakhli be some so sakhu yos zaini bizakaini nil moid in lehuvin komaka bu nois elil the khalat so yos a sha you khin the za the as kanem so bu ham de khnu khan be you sha he's cool up le he's cool ay be lakh to me be khol ace be khol ace yes can the yos buki bahaluhu buki bit merutsoin בוקי ברוצוי, בוקי בשויב, בוקי בעיל, בוקי בנופי, כי לקיים באמס ושלמס, מקרו שכוסי ומסק, שמיים שמעטו ויציא שוי הנקו, עד שאזכן לילך בדרכי עצ'יבו, באמס תומת, ויד ברך מחו תפתח ידחו, וסייה ימינחו פשיצו לקו השובים, עד אשן איזכן להמשכי לסקן כל התיקינים, הנמשוכן על ידי היחידים והכבונוס של אלו לביאות ושניס כמיידו לתיקן הבריס בשלם מסיבר אך מחורב תצב למלוכך הוא הקדושים הוא היחסים הוא היחסים ביודם שויפו רויס הממינים לבקש אלחפש ולחפויד לבקש לבקש אלחפש ולחפויד ולחטוי אחר הבידוי שישתד לי בציקי נפשני ויבקשי יחפרי אחר כלו הבידוי שיבדני ויוניני מיודני עד היום מזה על ידי סבסני הורו אויס ומפרץ על ידי פגם הבריס אז כל מה שאיבדני בגיל גוזה ובגיל גילים אחרים הכל יחפרי ויחפשי וימסי כאילו מיירו הכל יחפרי ויחפשי וימסי קילום והירוב יחסירי אוס ולוני ויואי פן שיסיקתי נפש עשייני על ידי זה בתכניס עתיקים באמס כי רצון חועטוי אולי רחמי מרוב כלכילי איני יוכל יערכו סביל זויס הבי אף פי שלא יספיקי חוד יריו שבוי מלבואר אפס קוצה מהתכינו עשים בקושס איבדיים ויאפסורי סיפייסים אפס קוצה מהתכינו עשים בקושס איבדיים ויאפסורי
אפסור איזה פייס המספילוס שאני צריך להספלו בעניין זה על היובה ועל ההויבה ועל היוסי נחמו העסק כי דבוריי נסתת מין אבל על זה בוסי לפונך הוא אדון כול חוי מלדלים טויבים מיטיב לרועם ולטויבים שתרחם הכל עם חוי ישרועי שכושלו הם למצוא עם זיווי גם אפילו כשמויצים היא מנגד הסילה ואין לרוצן אילה ואין שוליים בבייסה מחמונו לצענים בפרט על פלוני בן פלויני שיש לו יסינים אלי נלך נחמו נחמו מיומו נחמו לו ויאל כוזר העמחו ויססרו אי בחוי אחיס תחיס הצדיקים הוא האמיצים נלך נחמו נחמו מיומו הוא הסכים לסיקי נני צומי ראש השום יספיס קוידש וסך ליס השלמי שאין שלמי סחרו וכם עליהם למענם סוס משולם בבייסם וסעזוי להם סושיהם שיזכי כל אחד ואחדים סוי זיווי גוי מהירו זיווי גוי מהוגין להם מן השמיים באמס וללוי סייה מן הגדס כנגד הכל רק תפוך רצוינו לרצוין בעלו ולא יהיה ביניהם שים סינו ושים שיני רוצם כלום יודיני ויהבו ויאחבו ורעיס בשולון יודיני ויהבו ויאחבו ורעיס בשולון וישלבו באמס כרצוין חוואטוב נלך נחמו נחמו מאומן נלך נחמו נחמו מיומן מולי רחמים חיס וחמויל ורחם עליהם למען חו למען סעד יקחו הוא אמיתים נלך נחמו נחמו מיומן ועל תעשלו הם כחתו איהם ולא יסיגמון עליהם כאבו נסיהם רק תסנהג אמו הם ולחמחו לפני מי שיר עשה דין כאשר עטו מסנהג עם כל בי יסחו ברחמים והחסורים דורים צומי לבסחי סברו מביני אולה ושולם שירו מז פסוי לזה של כבונס אלל ויש השולך אס אל יזר עבדוי לבקש זה הזיווג של יצחק בנוי אבסחי סצדיקים שגילי עשוי הנוי רוע זה בפת בן יקודש אבן נח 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 מיומן ורבי סרול דוי ונמאז זה שלום מוי שאום מעל מי ימיני לא מתפילה ממדל ממהם אבוב שחלק בייס כי תתפילס אבוים פעם ואוי רבוים פעם ואוי רבוים פעם סוגיין עליהם יולייני בי על זרייני איסלחם הכל ישראל המחו וסמשו להם בין כל ישראל בפרוד בניש לאישתו בפרוד בחילה ושאה זוי לחוג ישראל הצריך ולמצא זיווי גם שיסקה כל החולים סוי זיווי גוי אמס מהירו ושיהיה כי תצוינו ולא יסייה מן הגדס כנגדו כלול רק תפוך יצוינו אלא בשוליים ויהב ובאמס בלי עמו עם מימוי בלי שם סינו בלי עמו עם מימוי בלי שם סינו ושני רוצוין בעליו כלול וביס נהגי בקדישו ובצוארו וייצי מהם דוירס אבם בונים ובון אויס חיים וקיומים אויסי תצוין חו באמס יעסקי בסרס חו ועבוי דס חו באמס כל ימיהם לאוילום יגלי ויפסני בידי אלו היסחו ממשל תחו בו אוילום כל שכוסי דוד דו ישב כמסכו יגביר הסכו יגידי ורחם אולייני ויושייני שנזכה לשמור עצמני תומית שלא ילך חוישים שלא ילך חוישים פרי קודם שנסבשלו וגם שלא ילושים פרי כל הזמנו כי את גילי סלוני יויץ מהפסד ויהזק שיכל להגיע להאודם על ידי זה כי ייכל יעברס נפשך ששולם על ידי זה ריבון שלונם לכם אולייני ושמלני ויעצילני מזה ולחמך הוא רב יבחסו דך הוא עצימן ויזרייני ויהושייני וזכייני תום נבורך בגס הננין אפות בגס הפירס בחבון הגדול הבצים ובלוי נזק ברוך מתוך פין חס ושולם את נזק תומן לי הסגע באיר לי הסחזק בכל אויז בכל אויז שנצלך לאיזה פין אולי הוא נסברו על מזה איזה הנוע לבורך הבוך בחבון הגדול וקרוי יויפל שלוי יעזק לין אף שני קרול כל מה שנוי חבנישת ממה מננה
ונשתה ונהנה ממני רק עד רב נזכה להשלים אס נפשני ריוסי בנפשני חייסטיק תישו ויור גדולו על ידי כל דובו שנויך ונשתה ונהנה ממני ססרני סושעני שיגיהי כל הכי לסייני שסייסייני וכל הנו הסייני בקדישו ובטוחר גדולו לשמחו לבדלי שימנו אז הגיב כלו ונהיה בכלל הצדיקים נתכנף ונחנו יומן וויך מסוי ונחנף שם דיקדישו אונו אונו אבי נוי מולי רחמים עשרני ושמרני מייעת שלוי נאבד כלול על ידי צבס רועס חס ושולם רק נסכמיה תודה שבר אילבט אל מייצוני כל הצבס רועס לצצבר רחמך ליחסיר אל יושת בנוני כל הווי דוי שייבדי מכפור נחנך ולחמם יומן איזה צבא ברח מחול יחסן אלה הוא שגלוני כל אוהבי דוי שאיבד לי מכפון הם בגיל כזה הם בגיל גילם שעוברי לזכני רח מחול רב מכאן מצדקי השויף ברוי ששונו שלהם יזכרוי בכל פרוטאו בכל פרוטאו ודיתקי וחב נסי וסי מצסת לים בו ביאמו ובגירו ובאהבו ובשמחו וחב וגדול ובסת לנו Tommy toy give again name blush should stick in ich shade him shallow and call actually ordered all the day best to meet him meet him she yeah who him call actually ordered all the day call a show for this call the show through elianasha at usin is call a boy the hey say no the all the days at caps need to keine So she blew me as cold I bet the same she bought me make all the mighty Jonathan Ellie Haney Belly Hay I've seen it's got the shape of good I hate the same the soon as the car bites Gully a sign even could I piss it in you been a going in the feet to sign comes me I say ooh it's got sign yeah me hate me I've come so it yet sign we can hate me cuz the whole me I'm here to come shape of good the boy you are then bam's ash we are to him edits net edits yani durch im jetzt mit träume hier stach bin war die neu bi hat a koi des bi die schloim und am bab neu li ma schau für is kom du will auf sales team on all the nights boys again a lay him came to gain all am who is you a is the mach aus es schon neu bim neu ma wie berach und jas schloim und nein ich ja call this river in the old man nach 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 n